רבותיי, אנחנו צריכים לדעת מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה מאוד ירושתנו. זה ירושה, זה מתנה. משה רבנו כואב לו לראות את עם ישראל, תראה איך הם נראים, תראה איך הם סובלים, לראות בסבלותם. רבותיי, זה עבדות. שם זה היה עבדות הגוף והנפש. אצלנו רבותיי היום זה יותר בנפש, יותר בשטויות, באבלים, בכל העולם המטורף הזה, בכל השטויות האלה. משה רבנו זה אני, אני ישנה זה כלל ישראל, וליבי ער. משה רבנו זה ליבו של ישראל, הוא לא יושב בשקט. יוסף לא יושב בשקט, צדיקים אף פעם לא ישבו בשקט. צדיקים היו קושרים את החלוק שלהם עם כתוב בחז"ל, היו צריכים לקשור את עצמם עם ברזל סביב הירחיים שלהם, ולצאת בכל גבול ישראל ולהחזיר כל יהודי ויהודי בתשובה, לתת לכל אחד דרך. הלו, אתה בן עם של אברהם, יצחק ויעקב, אתה בן של מלך, יש לך זכות, אתה בן של מלך. אבא מחכה לך כל יום, כל בוקר הקדוש ברוך הוא מחכה לשמוע מכל יהודי שמודה אני לפניך. נו, חזר אליי הבן שלי? עוד לא. הוא עוד לא חזר. אין לך איזה זכות יש לך שאתה זכית להחזיר בן אחד עובד לאבא שלו. תראו לעצמכם רבותיי, אחד הבן שלו נאבד 20 שנה, ואתה הולך ומסתובב בעולם ופתאום מוצא את הבן שלו מביא אותו לאבא. מה האבא הזה מרגיש אליך? יש לזה, אפשר להבין את זה? רבותיי, יהודי שזכה להחזיר בן ש-20 שנה לא הכיר את אבא שלו, 20 שנה לא הכיר את הקדוש ברוך הוא, ואתה החזרת אותו הביתה, כמה ערך יש לך בשמיים? כמה... והבן שלו הקטן בזכותך הולך ללמוד תורה, שכנעת איזה הורה להכניס ידי ללמוד תורה במקום, אפילו שהוא חילוני. יש כאלה הורים חילונים שכתוצאה מהבן שלהם שהלך לבית ספר דתי, ההורים חזרו בתשובה, כל הבית השתנה.